אם חדשנות יכולה לשנות מדינה, היא יכולה לשנות אזור שלם. בעולם קראו לזה ונצ'ר קפיטל, בארץ קראו לזה הון סיכון. אנחנו מחליטים להקים קרן בירושלים. עם מינוס 40,000 שקל בבנק, דבי נתנה לי את הגיבוי. ואנחנו יוצאים לדרך, אבל האמת ההתחלה לא פשוטה. ארבע השקעות הראשונות לא כל כך מצליחות. אבל אז אני מקבל את המזל. ומהקרן הראשונה יש לנו 13 חברות ושתי מחירות ושבע הנפקות בנאסדק. וחשבנו אז על הילדים של ירושלים, אבל חשבנו גם על הצעירים שלנו. הפעילות החברתית והעסקית שלנו מביאה אותנו לעשות דברים מדהימים גם ברמה העסקית. וככה נולד רובע המדיה בירושלים. באותה תקופה JVP הופכת את ירושלים וגם את מדינת ישראל למוקד בינלאומי של חדשנות ויצירה. אנחנו מקימים בבאר שבע דבר גדול, אבל גם מביאים את התוכנית של יוזמה לאומית לשבעה אזורי צמיחה חדשים, גליל, חיפה, קרמיית שמונה. כדי לעשות את הדברים הגדולים, אתה צריך שותפים. ואני רוצה להזמין את השותפים שלי, יואב צרויה וגדי פורט וטלי רבי, את מיכל דריימן ואת רינת רמלה ואת חיים קופנס. ונמצאת איתנו פה הערב פיונה דרמון. 25 שנה של יצירה במקומות הכי מעניינים בארץ. 25 שנה של עשייה עסקית וחברתית. ותרבותית. הראל, אתה בן ירושלים אמיתי. חולם גדול, משוגע אמיתי, פורץ דרך שהחליט שהעיר באר שבע היא פוטנציאל בינלאומי. היה לנו הכבוד בקריית שמונה לבנות עם הראל מרגלית את הסיפור החדש. הראל, אתה מנהיג מעורר השראה. אתה רושד, עושה את האנשים סביבך טובים יותר. הראל מרגלית ו-JVP הם בעצם מודל. לתפיסה חזונית שהייטק אפשר לפתח גם בפריפריה. Congratulations JVP with 25 years existence, 25 years, what a ride it has been. JVP has been a key partner to New York City in helping us build out our cybersecurity ecosystem. 25 years of JVP means 25 years of innovation, of building incredible companies, of creating the modern face of the state of Israel. חדשנות יכולה ליצור גשר לעולם, חדשנות יכולה גם לשנות את האזור שלנו וליצור קשרים למדינות השכנות שלנו ולהביא מודל חדש. הצלחנו ליצור מודל חדש ששיתוף פעולה למען מטרה משותפת שמשנה את העולם, להביא עתיד טוב יותר לעולם שלנו. יום הולדת 25, שמח ל-JVP. שנה טובה. שנה של בריאות, של תקווה, של אהבה, של יצירה ועשיית דברים גדולים ביחד. מכאן מירושלים, גם לשנה הזאת וגם לשנה הבאה לחיים.